טוב, אנחנו נתחיל. גלית, אני יכול להתחיל? כן, בבקשה. תודה שלום, רבה. שלום לכולם, לכל מי שהצטרף אלינו לשעה הזאת. אני אתחיל בכבוד אכסניה, ראשית ירושלים, גלית צורק. תודה, תודה על ההזדמנות להיפגש בסדרה הזאת של טהרן זה כאן. אני רוצה להתחיל באיזה סיפור אישי. אני טהרני. אמא שלי באה מטהרן, אבא בא מאפגניסטן, הם עלו לארץ ממש לפני חודש, לפני 70 שנה, 70 שנה וחודש, שבט, אמצע ינואר שנת 1951, ההורים עלו לארץ, הם הכירו בדרך לכאן, בדרך לארץ ישראל, אבא היה במחנה עולים בטהרן, שם הוא פגש את אמא, התחתנו, עשו ירח דבש בדרך, כשהם הגיעו לכאן נולדה בת ראשונה, ואחרי שנולדה הבת, אבא היה מאוד מאוד מאושר שהוא נעשה אבא, הלך לבית הכנסת וקרא לה שם, והשם שהוא נתן לה, הוא נתן לה את השם ישועה, ככה הוא קרא לה. הם באו לפה, לא היה פה מה לאכול, לא היה להם איפה לגור, חוסר קול, מסביב תל אביב שלפני 70 שנה, שום דבר פלוס שום דבר, מה שאתם מכירים, אוקיי, כביש איילון, היו שם כמה אבנים כדי שיהיה אפשר לעבור עליהם, והוא קורא לבת שלו ישועה, והוא חוזר הביתה ומספר לאמא שלי שככה הוא קרא לבת, אמרה לה, ישועה? מה זה ישועה? לא רצתה את השם הזה, וכמובן החליפו את השם למשהו קצת יותר ישראלי, יותר משהו שמחובר לכאן, וכשנולד אח שלי, אז כמובן קראו לו הרצל. למה הרצל? כי השם הזה הוא בשבילם היה סימן של גאולה. אגב, באפגניסטן סיפר לי פעם מישהו שהם קיבלו את התמונה של, של, של הרצל לפני 90 ו-100 שנים, הם ממש ממש התרגשו לראות את המשיח, רק הם שאלו, איפה הכובע? איפה הכובע? זאת אומרת, איפה הכיפה? הם שאלו את זה בפרסית, קולה קוג'ה, איפה הכובע שלו של המשיח? ככה הם תפסו, ולמה אני אומר את זה? כי נצטרך לדבר היום על שמות, על שמות ברמה המשמעותית שלהם, שמות אומרים המון המון המון, אם תיקחו לדוגמה, יש מחזור שלם של אנשים שקוראים להם טיראן, למה טיראן? זה שייך למלחמת ששת הימים, טיראן, מצרי טיראן, אז יש את השם הזה, כאלה שהיו בגירוש גוש קטיף, אז הילדים שלנו נולדו לקרוא שוב האל ואל ישיב, ועוד כל מיני שמות כאלה שמאוד מאוד מבטאים את, את ההרגשה של אותם אנשים. שמות זה גם אומר הרבה דברים אחרים, ולא ניכנס כרגע על כל העניין הזה, אבל אני רוצה כן למקד את זה בתקופה המאוד מיוחדת שאנחנו הולכים לדבר עליה. אני חושב שאחת התקופות המדהימות, המרגשות, היא במיוחד מרגשת התקופה הזאת, כי היא מאוד מאוד דומה למה שאנחנו עוברים במאה השנים האחרונות. יש פה המון המון דמיון. אתם יודעים מה? אולי כמה מכם שהיה להם איזה מין סוג של חלום פעם להיות מנהיגים, אולי אני קצת הוציא להם את החשק אחרי שהם יראו בפני איזה אתגרים עומד מנהיג, בטח מנהיג של עם ישראל, בפני איזה אתגרים. זה לא מנהיג בהולנד, זה לא מנהיג בשוודיה, יש לו מכלול של נושאים שאיתם הוא צריך להתמודד. בוודאי בוודאי הדמות המאוד מאוד מיוחדת הזאת של נחמיה, שאנחנו מתחברים אליה כמשהו מאוד מאוד קרוב כמשהו מאוד מאוד קרוב לתקופה הפרסית, למגילת אסתר, שנצטרך תכף אולי לעשות איזה סוג של זיקה בין הדברים. ברשותכם, אני ככה הבאתי קצת תמונות של כמו שמזהים את חומות ירושלים של ימי נחמיה, ואני מביא פה איזה מין פסוק מספר בן סירא. ספר בן סירא, ספר שנכתב לקראת סוף המאה השלישית לפני הספירה, ומשהו כמו 200 ומשהו לפני הספירה, ספר בן סירא, הרבה הרבה אחרי נחמיה, ויש בספר הזה איזה מין דבר שנקרא שבח אבות העולם. כן, שבח של אבות העולם, הם מזכירים שם כל מיני, מאברהם אבינו, דוד, שלמה, ועוד ועוד דמויות, יהושע, כלב בן יפונה, ועוד ועוד דמויות. מעניין שמרדכי ואסתר לא מוזכרים שם, וכשהוא מגיע לנחמיה, הוא מדבר עליו בהגדרות מאוד מאוד תמציתיות, אבל מאוד מאוד משמעותיות. הוא אומר ככה על נחמיה, נחמיה יעדר זכרו, המקים את חורבותינו, וירפא את הריסותינו,
ויצב דלתות ובריח. ותכף שאנחנו נדבר על, על תאריכים, ואני ככה קצת מדלג, אני תכף אחזור למשהו, נדבר על תהליכים, כשאנחנו מדברים על שיבת ציון, אנחנו מדברים על שנת 539 לפני הספירה. זאת אומרת, שיבת ציון בתחילתה, הצהרת כורש, אז זה 539 לפני הספירה. כשאנחנו מדברים על נחמיה, אנחנו מדברים על מלכות ארתחשסתא, על שנת 20 למלכות ארתחשסתא, הווה אומר, אם 458 מתחיל ארתחשסתא, אז אנחנו 20 שנים לאחר מכן, 438 שנים לארתחשסתא, אז מתחיל 438, זאת אומרת, אנחנו מדברים על 100 שנים לאחר הצהרת כורש, ומייחסים לו לנחמיה את את הדברים הכל כך משמעותיים האלה, מקים את חורבותינו, וירפא את הריסותינו, ויצב דלתות ובריח. תוך כדי הכנה של השיעור היום, לא יכולתי ככה להתעלם מאיזה מין זיכרון מאוד מאוד חזק בהיסטוריה הרחוקה קרובה שלנו, על העלייה הראשונה, העלייה הראשונה של לפני כ-150 שנה, כשמגיעים לכאן ומקיבים כאן את המושבות, ובין היתר את זיכרון יעקב, ומוברים שם מצוקות כלכליות וביטחוניות ורדיפות, ומה שאתם יכולים רק לעלות על הדעת, ומגיעים לאיזשהו שלב שבו עיקרי המושבה מתכנסים ומביעים איזה סוג של ייאוש, של רפיון ידיים, ויש פה כל מיני אמירות, בבית אפרים פישל אהרונסון יושבים כמה עיקרים, וכולי, אני אדלה קצת, ועימם יושבת גם עקרת הבית מלכה אהרונסון, כן? הם הילדים המדהימים, כן? הדמויות המופת האלה של אהרון אהרונסון, ושרה ורבקה ואלכסנדר, הדמויות המופת האלה שככה נמצאים אלינו, ובצדם מתרפקת על אמא, עומדת על דדם הפאותה רבקה, היא מקשיבה לדברי הגדולים, ועיניה נוצות לפניהם הקודרים, ופה הם מקטרים, ובעוד היא תורחת לגיש לפני הביסובים קוסטי, שומעת מלכה אהרונסון לדברי האנשים ורוחה נסערת בקרבה. מה היה לכם כי ככה רפו ידיכם? אחי נם סבא נפשנו סבל ומצוקה? אחי לא שבע נפלנו וקמנו? לעזוב את נחלתנו? לא ולא! אפילו אבנים נחרסם, ממקומנו לא נזוז. זה הפך להיות משפט אלמותי של האוחזים בער, של האוחזים בסלע, ששום דבר לא מזיז אותם. אפילו נחרסם אבנים, ממקומנו לא נזוז. ולא יכולתי ככה, אפשר היה לנתק את זה עם הנושא שאנחנו הולכים לדבר עליו. ועכשיו אנחנו עוברים לנחמיה, לנחמיה עצמו. נחמיה, אני קורא לזה מבחי ואבילות לשליחות ושיקום. ואני רוצה לדבר על השמות, ולא סתם אני רוצה לדבר על השמות, כי השמות פה הם מרגשים. אנחנו הרבה פעמים עוברים ליד השמות. שימו לב לשמות. שימו לב לשמות. נחמיה, נחם אותנו השם. קוראים לו לפקיד הפרסי הבכיר, שנמצא באחד התפקידים החשובים ביותר במלכות, איש אמונו של ארתחשסתא המלך. אני רוצה להזכיר לכם, אנחנו נמצאים במאה החמישית לפני הספירה, פרס עוצמה אדירה, היא הייתה רגע לפני שהיא כובשת את יוון, את חצי האי האיגאי, היא הייתה רגע לפני, היא שמה הצליחה בסופו של דבר לצאת רק בתיקו מהמלחמות האדירות האלה שהתרחשו כמה שנים רק קודם. אנחנו מקוראים את זה במגילה, 27 ומאה המדינה, כן, כל המלכות החשברוש האדירה הזאת, שאגב אני לא אתארך אותה כי אני לא יודע לתארך אותה, אנחנו נמצאים במלכות אדירה, ושם יש אחד משלנו, יש אחד משלנו, אגב, אנחנו יודעים על עוד אחרים משלנו שהוא שם, אם זה דניאל, אם זה מרדכי היהודי, משנה למלך אחשוורוש, כן, היהודים הגיעו לתפקידים מאוד מאוד בכירים, וגם אותו יהודי נחמיה, נחמיה אגב, ופה צריך לומר איזשהו סוג של ניגוד שיש בינו לבין מרדכי ואסתר, ששם השמות דווקא מעידים על יותר ויותר מה שאנחנו קוראים תרבות, הם הושפעו מהתרבות המקומית עד כדי כך שהם איבדו את אחד ממרכיבי הזהות הכל כך, כל כך חשובים לשמור עלינו, מרכיב השם, אנחנו מכירים את זה כמובן מהמדרשים על עם ישראל במצרים, מה שמר עליהם, מה גרם להם שהם לא ייעלמו, שלא שינו את שפתם ולא שינו את שמם ולא שינו את לבושם, יש מרכיבי זהות, מרדכי זה שם אלילי,
אותו דבר אשתר, אסתר, זה שם נחמיה לוחן. נחמיה הוא בן חכליה, בן חכליה, מה זה חכליה? חכליה, חכליה, צפה להשם, צפה לגאולת השם. ותכף נראה, הראשון ש, שמי שפוגש אותו והוא קורא לו אחי, זה חנני. בשמות, אנחנו מכירים את זה היום, מממצאים ארכיאולוגיים שנמצאו מן התקופה באזור הזה, שמות במיוחד במיוחד באזור של בבל, השמות של היהודים הם פדיה וחנניה ומנחם וכל מיני שמות כאלה שמצפים ציפיית הגאולה, כל כך כל כך הייתה תבועה, יש לומר, לא אצל כולם, אבל כמו שהדמויות שאנחנו נראה היום, זה מה שמנחה אותם. אותו נחמיה, שהוא בנו של אביו, שהוא מחכה ליה, הוא מחכה לגאולת השם, ולכן קודם הדגשתי כל כך את הנקודה הזאת של, של השמות, שהם, שהם, שיש בהם אמירה מאחורה, אתה נותן לילד שם, אז אתה הרבה פעמים אתה גם מציב בפניו סוג של יעד, של הגדרה, של זהות, וכנראה זה מה שעשה חכליה, חכליה, וזה מה שעשה אביו של חכליה, חכליה, שקרא לו איך שהוא קרא לו. בואו רק נתחבר קצת ללוחות הזמנים, ככה לפי מה שמקובל, כפי שאתם מנסים יודעים, ישנה מחלוקות שונות וכבירות בעניין הזה של, של לוח הזמנים, נושא שאני לא אגע בו ולא אפתח אותו בשעה הזאת, אבל התאריכים המקובלים, 597 לפני הספירה גלות יויכין, 11 שנים בעצם לפני חורבן בית המקדש, גלות יויכין, גלות, אנחנו מכירים ש, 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 שמרדכי גלה מגולה אשר הוגלתה, ומדברים על גלות יויכין, הגלות שלפחות מרדכי או מישהו מאבותיו, שהוא הוגלה איתה, זאת אומרת אנחנו מדברים על קבוצה האיכותית ביותר, האריסטוקרטית, החשובה, המשמעותית, שמוגלט כאן מהארץ על ידי, על ידי נבוכדנצר, שהוא חושב שבזה הוא ימנע מרידות או את האפשרות לבצע מרד משמעותי, כי הוא לוקח את החרש מסגיר וכו'. 586 חורבן הבית, היישוב היהודי בארץ בעצם כמעט חרב לחלוטין, נשאר פה ממש קורמים ויוגבים וגם הם גולים למצרים, ואולי, וכפי הנראה, נשארים פה מעטים מעטים שלאחר מכן צריכים להתמודד איתם, אבל זה נושא לשיעורים אחרים, לא נדבר עליהם היום. לא עוברות שנים רבות, ב-539 לפני הספירה, נבונאיד, המלך הבבלי נופל, עולה כורש ובעצם מחדש או מקיים אימפריה עצומה, חזקה, אבל כן מחדש את תפיסתו המדינית, תפיסתו השלטונית, לעומת התפיסה האשורית והבבלית שהגלתה ממקומם, הוא אומר חופש דת. חופש דת, כל אחד יעבוד את אלוהיו, וזה אנחנו מכירים הצהרת כורש, אנחנו מכירים את זה גם מממצא מאוד מאוד חשוב ומשמעותי, שנמצא גליל כורש, שבו בעצם כורש מבטא את הרצון שלו להחזיר את כל האלים למקדשים שלהם, לבנות את המקדשים שלהם, הוא היה ראשון הפלורליסטים, אם אפשר לומר, כורש הוא היה פלורליסט בעניין דתי, אנחנו נראה שבדברים אחרים הוא היה קצת פחות פלורליסט. ובעצם הקריאה שלו של כורש זה מי בכם מכל עמו, הקריאה היא ללכת ולבנות את בית המקדש. זאת הקריאה כפי שזה מופיע בתחילת ספר עזרא, פעולה שנכשלת בעקבות מצוקות, בעקבות התנכלויות, בעקבות התנכלויות של יושבי הארץ, שמלשינים בשורה של מלכים שיש שם לאחר מכן, כפי שמוזכר כן בספר עזרא, שם צריך לתת הסבר, יש שם איזה פסוקים שכדאי לדעת שיש איתם איזה בעייתיות, כלשהו כתוב ככה, וסוחרים עליהם יועצים להפר עצתם כל ימי כורש מלך פרס, ועד מלכות דריווש מלך פרס, ובמלכות אחשוורוש בתחילת מלכותו. אז מתי זה היה? מלכות, זה היה במלכות כורש, במלכות דריווש, במלכות אחשוורוש, במלכות מי זה היה? זאת שאלה, אני משאיר את השאלה הזאת כשאלה פתוחה, אולי פעם ניתן סדרה של שיעורים בעניין הזה. ומכל מקום אין בית מקדש, עד שנת 520 לפני הספירה אין בית מקדש, רק בימי הנביא חגי עם ישראל הולך ו מחדש את עבודת המקדש, 4 שנים לאחר מכן יש חנוכת המקדש בימי דריווש. ואז יש לנו שנים מתות. בעצם ספר עזרא, כשהוא מגיע לפרק ו, הוא עושה פאוסה, הוא עושה הפסקה, וקופץ איתנו, קופץ, משנת 516 עד שנת 451, עד שנה השביעית לארתחשסתא. ממש מפרק ו לפרק ז, אנחנו קופצים 60-70 שנה,
שהם שנים ריקות מבחינתנו, אין לנו עליהם מידע קונקרטי. תכף נראה שיש לנו, אנחנו קולטים את מה שהתרחש בשנים האלה, ומה שהתרחש בשנים האלה זה לא טוב. זה לא טוב בכלל, כמו שאני תכף אראה לכם. המציאות תפחה על פני, על פני אותם שווי ציון שבאו לפה, ובאו ציון ברינה ושמחת עולם על ראשם, כן? כל השמחה על ראשם הלכה והתפרקה, ויש מי שרוצה לומר שהפסוקים האלה בספר ישעיהו בעצם מדברים עליהם, והוא עם בזוי ושסוי, ובבתך להם הוחבאו, היו לבז ואין מציל, משיסה ואין אומר השם, היישוב הזה עובר התנכלויות קשות ביותר, כמו שתכף נראה בעדויות שמקבל נחמיה, ואנחנו גם יודעים שהמצב הכלכלי שלהם לא טוב, בעל שנה שמלשינים אליהם, אלה שמציקים להם, אז הם עזירים את המלך, אם הקריה הזאת תיבנה, והחומות שלה יתחזקו, הם לא ישלמו לך את מיסי המלך, וכמו שאמרתי, הפרסים היו מאוד פלורליסטים עד הכסף, הם פרסים זה פרסים, כסף זה כסף, מינדה, ולא, והלך, כל מיני סוגים של מיסים, של איזה פרשנויות שונות, כן, אתם יודעים, כמו שהיום, תשאלו מי שיש לו חנות, כמה מיסים לוקחים לו, לוקחים לו על השלט, לוקחים לו על זה, ולוקחים לו על זה, כל דבר לוקחים, אז גם אז הם לקחו מיסים על כל מה שיש, והתוצאה הייתה בעצם שהיישוב היהודי, שבקורות ההכנסה שלו היו דלים מאוד, היו דלים מאוד, נדלדלו עוד הרבה יותר, נדלדלו עוד הרבה יותר, בעקבות המיסים הכבדים האלה, שהם אומרים, בבית נחמיה בפרק ת' הוא מספר בעצם את הסיטואציה הזאת, הנה אנחנו היום עבדים, והארץ אשר נתת לאבותינו לאכול את פריה ואת טובה, הנה אנחנו עבדים עליה, ותבועתם ארבע למלאכים אשר נתת עלינו בחטותינו, ועל גביעותינו מושלים, ובביתנו כרצונם, ובצורה גדולה אנחנו. נחמיה כותב את זה ואומר את הדברים האלה בתפילתו, בזמן שהוא פקיד פרסי בכיר שנשלח לכאן, אבל זה המצב, הפרסים עשקו את היישוב היהודי, כן, הם לקחו לו את, אתה עבדת בשבילהם, הבהמות שלך הם לקחו מתי שהם רצו, זאת אומרת, כשאנחנו מדברים, יש מציאות כלכלית, עכשיו, למציאות הכלכלית הקשה הזאת, התחברה גם כן, התחברו כנראה גם כן שנות בצורת קשות, שחגי הנביא, כשהוא מוכיח אותם על כך שהם לא בונים את בית המקדש, אז הוא בעצם נותן להם שיקוף של המציאות שלהם, ואומר להם שבעצם כל המציאות הכלכלית הקשה, שתכף נראה איך הוא מתאר אותה, כמעט בלשון שירית, הוא בעצם, כל זה נוצר מכיוון שאתם לא בונים את בית המקדש. הוא אומר להם, שימו לבבכם על דרככם, זרעתם הרבה ואבי מעט, אכול ואין לסובה, שתו ואין לשוחרה, לבוש ואין לחום לו, ומסתכר מסתכר על צרור נקוב, שום דבר לא מגיע לתכלית. אתם לא שבעים, אתם לא, אין לכם רבייה מהיין שמגיעה למצב של השכרות, הבגד שלכם הוא לא בגד, וגם אתם עובדים, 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 בסוף יש אוברדרפט בבנק, והוא מתאר כאן, על כן עליכם קלעו שמיים איטל והארץ קלעה יבולה, גם זה מתחבר למצוקות המאוד מאוד קשות שהיישוב היהודי עובר כאן בארץ. עכשיו, אז דיברנו על כך שישנם התקלויות וישנם התנפלויות ביטחוניות קשות עליהם, זאת אומרת, כל מיני פורעים ששמים אותם למשיסה, לוקחים אותם בשלי, המצב הכלכלי קשה, כל זה יכול להיות אובייקטיבי, אבל גם בתוכנו, גם בעיות פנימיות, רחמנא ליצלן. ופה אנחנו רואים נבואה שאנחנו מכירים אותה, מההפטרה של שבת חנוכה, של רוני ושמחי, ששם יש תוכחה על אחד משני המנהיגים, המנהיג הרוחני, יהושע, לבוש בגדים צועים. ואנחנו מבינים ההמשך שהבגדים הצועים זה שר עוונך וחטאתך תכופר, גם אצלו יש דברים שצריך לתקן אותה, וחז"ל והפרשנים מדברים על כמה דברים, וצריך לתאר אותו, ישימו צניף טהור על ראשו, וילבישו בגדים, ויעד מלאך השם ביהושע לאמור, כה אמר השם צבאות, אם בדרכי תלך, ואם תשמרתי תשמור, וגם אתה תתין את ביתי, וגם תשמור את חצריי, זאת אומרת, אתה לא עושה את זה, אתה צריך לעשות את זה. זאת אומרת, גם בהנהגה עצמה, ומסתבר שלא רק שבעצמו יהושע היה לו מה לתקן, גם במערכת היחסים שלו עם המנהיג המדיני, יש שם מנהיג מדיני שנמצא באותו זמן, זרובבל,
שאגב, בהמשך הנבואה עליו נאמר, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר השם, עוד נבואה שקראנו קודם, אומרים לו לזרובבל, תדע לך שאתה לא יכול לבד, זה לא רק מדיני, זה לא רק קורונה, גם צריך להתעסק בעניינים רוחניים, בדברים ערכיים, וכאן הנביא, בעצם זכריה שמנסה לעשות איזה מין השלמה בקרב ההנהגה, הוא אומר לו ליהושע, שמת בראש יהושע בן הצדוק הכהן, אמרת עליו כה אמר השם צבאות לאמור, הנה איש צמח שמו, מתחתיו יצמח, ובנה את היכל השם, איש צמח, צמח זה מבית דוד, זה זרובבל, והוא יבנה את היכל השם, והוא יסעוד, וישב ומשל על כיסאו, והיה כהן על כיסאו, והוא מסיים, ועצת שלום תהיה בין שניהם. שוב, כשאומרים, אומרים, מביאים שני אנשים, אומרים, אני רוצה שיהיה ביניכם שלום, אנחנו מתכוונים שאין ביניהם שלום, שכרגע המצב ביניהם הוא של סכסוך, של חוסר הסכמה, שאין עבודה משותפת, מה שכל כך מתבקש בשעה הכל כך מיוחדת הזאת, באתגר המאוד מאוד גדול, במקום לשלב ידיים כדי להתמודד עם ההתמודדויות המאוד מאוד גדולות האלה, הם מסוכסכים ביניהם, והנביא צריך להרגיע. היבט נוסף שמביא לנו זכריה, שוב, אנחנו מדברים על, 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 על לקראת מה מגיע נחמיה. אני קורא לזה אתגרי התקופה, אחרי שראינו את המצב הכלכלי והמצב הביטחוני והסכסוכים הפנימיים, גם הם סובלים, גם כן מלעג מהאנשים שנמצאים בבבל. אתם יודעים מה, אני לא יודע אם זה לעג, זה יותר ספקנות, יותר ספקנות. תראו לעצמכם את היהודים של ערב מלחמת ששת הימים בארצות העולם. היו כאלה, אני אומרים, בואו, תבואו אלינו. היו בטוחים שעם ישראל חס ושלום, חס ושלום, חס ושלום, הולך לאיבוד. כן, זו הייתה התחושה שלהם, שאתם הולכים לאיבוד. אתם יודעים, אגב, זה גם הייתה תחושה של יהודים שהגיעו לכאן לפני השואה, יש לנו בני משפחה של אשתי, שבאו לפה לפני השואה, וחזרו בחזרה, כי פה המצב היה לא טוב, הם חזרו לצ'כוסלובקיה, מי שהיה פה נשאר בחיים, מי שחזר לשם, לצערנו הרב, הושמד. גם כאן, אנשי בבל שואלים שאלה, לכאורה שאלה תמימה, והיא בשנת 4 לדריווש המלך, ואומר, באמצע בניית בית המקדש, שהתחילה בשנת 2 והסתיימה בשנת 6, היה דבר השם אל זכריה בארבעה לחודש, וישלח בית אל שר עצר ורגע מלך ואנשיו לכלות את פני השם. אנשים מבבל, מחוץ לארץ, למור אל הכהנים אשר לבית השם ולנביאים למור, היפקה בחודש החמישי, אינזר כאשר עשיתי זה כמה שנים, אתם יודעים איזו עקיצה, זו השאלה לכאורה מאוד מאוד תמימה הזאת, היפקה בחודש החמישי, זה אומר, אני עצום בתשעה באב, השאלה שנשאלת כאן היא, זה רציני? אתם רציניים שם? התהליך הגאולה הזה, זה באמת? או שאתם תכף חוזרים אלינו, כן? לשמור לכם מקום בבית הכנסת לידי, איפה שאתה הלכת, אתה חוזר, כי זה העסק שם מתפרק, העסק שם לא הולך, כן? ולכן משנה אותו, אנחנו צריכים לבטל את עצום, או שבעצם זה לא רציני, ואתם חוזרים, ועדיין יש לנו לבכות ולהתאבל, אולי פעם זה יקרה, עכשיו זה לא קרה. אגב, תגובת הנביא בעצם מעידה על שני דברים. אחד, זה מעיד לנו על המצב הקשה. הוא אומר, כה אמר, השם צבאות, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש משענתו בידו מרוב ימים, ורחובות העיר ימלאו ילדים וילדות משחקים ברחובותיה. כשאני אומר שזה יקרה, זה אומר שכרגע זה לא המצב. ברחובות ירושלים אין זקנים וזקנות, זאת אומרת, אנשים לא זוכים להזדקן. הרבה פעמים שאומרים לי, אני מזדקן, אני אומר, ברוך השם, חסדי השם, זקנה, זו ברכה, שאנשים מזדקנים, זו ברכה, ואיש משענתו בידו מרוב ימים, כן, זה ביטוי של נחת, ביטוי של נחת, זה עדיין לא קורה. ורחובות העיר ימלאו ילדים וילדות משחקים ברחובותיה, כן, הילד עם בבימבה שגולש בשבת בצהריים, ומבלבל לך את השכל ומפריע לך לישון, זה סימן של חיות, אוי לו למקום שאין ילדים עם בימבה, כן, ורחובות העיר ימלאו ילדים וילדות, אומר להם הנביא זכריה, נכון שזה לא המצב, אבל זה עוד יקרה, כי אנחנו פועלים למען זה, אנחנו עושים למען זה, זאת המנהיגות של הנביא, אבל שוב, זה מעיד על סיטואציה עכשווית, ירושלים שוממה, נטולת חיות באותם ימים. מי שמבטא את המציאות הרוחנית המאוד מאוד טעונה תיקון, הוא הנביא מלאכי. הנביא מלאכי שיש בו
אמירות מאוד מאוד נוקבות, ואתם סרתם מן הדרך, שאלתם רבים בתורה, שחתם ברית הלוי, חייב לומר משהו על הלוי. עזרא ונחמיה עוסקים המון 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 בעניין של הלוי והלוויים ומנות הלוויים. אני אומר את זה במאמר מוסגר, הלוי יש לו תפקיד בעם ישראל, תפקיד שפחות הכרנו אותו בימי בית ראשון, ובימי בית שני הוא בעצם הופך להיות המוביל. זה אותו ציבול של ירו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. הלוי הוא זה צריך, הוא שעליו מוטל לימוד התורה והוראת התורה. חידוש של ימי הבית השני, זה משהו בבית ראשון אין תורה, אבל בבית שני התורה היא המובילה. זה נושא שצריך להעריך בו מאוד, לכן גם עזרא לא הולך עד שהוא לא מביא איתו לוויים, וגם נחמיה מאוד מאוד דואג לתקנים של נביאים בבית המקדש, הוא דואג שיהיו תקנים, וכשהוא חוזר לשושן והוא חוזר בחזרה, הוא מגלה שביטלו את התקנים האלה ופיתרו את כל הלוויים מעבודתם, וזה מאוד מכעיס אותו והוא מחזיר אותם למקומה, וזה אומר שיחתם ברית הלוי, אמר השם צבאות, אני אמשיך פה, בגדה יהודה ותואבה נעשתה בישראל ובירושלים, כי חילל קודש השם אשר היה ובעל בת אל נחר, אז גם בעיות מוסריות, וכאן הוא שוב תיאר את בני הלוי, אבל יש כאן דברים מאוד מאוד קשים, מוסר ירוד. אחד הדברים שעם ישראל כל כך מקפיד בהם ומתייחד בהם, זה היחס לחלש, לגר, ליתום ולאלמנה, השחיתות הקשה והנוראית שהנביאים מדברים עליה, אנחנו מדברים במיוחד על נביאים, אחרונים, על ישעיה, על ירמיה, יחזקאל, ונביאים אחרונים מדברים על כך שפוגעים ביתום ואלמנה, וזה הדבר הכי נורא. בדיוק קראנו השבת פרשת זכור, אצל העמלקים זה יזנב בך כל הנכשלים אחריך, אצלנו זה לאהוב את הגר, את היתום ואת האלמנה, ולהוסיף להם ולהלוות להם ולא לעשוק אותם וכו' וכו'. וכאן הוא בא בטענות, כן, והייתי עד ממהר במחשפים ובמנאפים ובנשבעים לשקר ובשקי שכר שכיר, אלמנה ויתום ומתי גר ולא ירוני, אמר השם צבאות. יש פה אמירות מאוד מאוד קשות, דברים מקולקלים שצריך לתקן אותה. דבר נוסף שאנחנו רואים אצל נחמיה, שהוא גם כן סוג של אתגר, שווה ציון שבאים לפה מתבוללים עם עמי הארץ, והילדים שלהם חצי מדבר אשדודית ואינם מכירים לדבר יהודית וכלשון עם ועם. זאת אומרת, ילד שכבר לא מדבר בשפה, הוא בטח לא ילמד תורה, הוא לא מזוהה איתך, הוא אובדן מרכיב זהות, כמו שדיברתי קודם על השמות, השפה, אובדן השפה. עם כל הדברים האלה, מתמודד נחמיה. ופה אני הולך אתכם לתחילת ספר נחמיה, עם מי שהחזיק מעמד איתי עד עכשיו, אז דברי נחמיה בין חכה ליה, למה כתוב כאן חכליה, אבל אני אוהב את זה, ואגב זה למדתי ממאמרו המופלא של יוסף קלוזנר, יש לו ספר שנקרא, כשאומה נלחמת על חירותה, ספר מופת. דברי נחמיה בין חכליה, והיא בחודש כסלו שנת 20, שנת 20 מכוונה להרתחששת, הייתי בשנה בירה, ויבוא חנני אחד מהחי ובאנשים יהודה וישלם על היהודים הפלטה אשר נשארו מן השבי ולירושלים. ויאמרו לי, תמונת המצב שהוא מקבל, הנשארים אשר נשארו מן השבי שם במדינה ברעה גדולה ובחרפה, וחומת ירושלים מפורצת, ושעריה נצטו באש. תמונה אגומה ביותר שבתארים לו. שבי, חרפה, אין חומה, אין שערים, אין חורבה, אין שערים, אין קבוצה. קבוצה מתייחדת בעיר חומה. אין עיר חומה, זה נלעג, זה חסר משמעות. לא לחינם שמשון, שהוא רוצה לבזות את הפלישתים, הוא בא לעיר עזה, העיר העזה שלהם, ועוקר את שערי עזה ואת המשקופים במקומם, ומשפיל אותם עד דקה. המציאות הזאת של ירושלים, החומה פרוצה, ואין שערים, זאת אומרת, היישוב היהודי, אין לו סביב מה להתגבש, אין לו סביב מה לצמוח, הוא מפוזר לכל רוח. באיזשהו מקום היה ניתן להגיע למסקנה באותה שעה, נחמיה היה צריך להגיד להם באותה שעה, או היינו מצפים, או מנהיג אחר היה אומר, טוב, זה עבוד, ניסינו, היה ניסיון, כל הכבוד לכם באמת, אני אשיג את התקציבים, אני אשיג, אני אשב אצלם, אני אתן לך, אני אשיג את התקציבים,
בואו נחזור בחזרה לפה, תראו, אנחנו פה מאוד מאוד מסודרים, בואו נחכה, לא הגיע הזמן עדיין, המשיח לא הגיע, ואנחנו צריכים, איך אומרים, לא הולך, לא לחינם, הבאתי קודם את הסיפור הזה של מלכה אהרונסון, הדמות הכבירה הזאת, הגברים יושבים מסביב, הם יואשים, הם יואשים, ובא אישה עוצמתית הזאת, ואומרת, גם אם הבנדים נחסם את אדמתנו, לא נעזור. זה נחמיה, זה נחמיה, נחמיה כמנהיג שלא נכנע למצב, אלא מכניע את המצב. הוא לא משלים המציאות, הוא מעצב את המציאות. זה אגב הבדל מאוד מאוד גדול, כשאני מסביר את ההבדל בין מנהיג לבין מנהל. מנהל, מנהל את המציאות. מנהיג מעצב אותה, מעצב את המציאות. נחמיה יעדר זכרו, יעדר זכרו, כי הוא, שימו לב, ישבתי והפקה, והוא צם, והוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, עיניך פתוחות לשמוע לתפילת עבדיך, הוא היה יכול להגיד, תשמעו, לא כדאי, אני אשפיע פה מבפנים, והוא עושה סוג של צידוק הדין, חבל, חבל נלך ולא שמרנו את המצוות, ואז הוא בא אל הקדוש ברוך הוא בדרישה, ממש כמו משה רבנו, כמו מנהיגים אחרים שעומדים בפני הקדוש ברוך הוא ותובעים ממנו למען עם ישראל, אומר זכור נא את הדבר אשר ציווית, שאם נעשה עבירות, אפיץ אתכם בעמים, ושבתם אליי, ושמרתם מצוותיי, ועשיתם אותם, יהיה דרככם בקצה השעים, שם הקבצם והביא אותי אל המקום אשר בחרתי לשכן את שמי שם, אתה הבטחת הרי, הבטחת שאתה תשיב את שמותנו, והנה עבדיך ועמך אשר פתית בכוחך הגדול ובידך החזקה, והוא אומר לו, והוא אומר, אנא השם תהנה אוזניך קשבת, למה? ופה הפנץ' והצליחה נעלה בדיחה היום, ותנאו לרחמים לפני האיש הזה, ואני הייתי משקל למה. עכשיו שימו לב, האירוע הזה הוא מתרחש בחודש כסלב, בין חודש כסלב עובר טבת, שבט, אדר, ורק אז, בחודש ניסן, כנראה אפשר אולי להבין וללמוד שנחמיה עשה כל מיני פעולות הכנה, לפני שהוא בא אל המלך בדרישה הזאת. יש מי שרוצה לומר שהמלך והשגל יושבת אצלו, זה איזה מין סיוע פנימי שהוא כבר הכין מראש, כדי שיסייע לו לקבל את מבוקשו, לרקח את המלך, יכול להיות. בכל מקרה עוברים כמה חודשים, ושם כשהוא מגיע אל המלך ועשה את היין ואתנה למלך לבלוע יתירה לפניו. שוב, אני רוצה להזכיר לנו שהגשת היין למלך זה לא מלצרות, זאת לא מלצרות, זו נאמנות וזאת קרבה. ושם מתנהל בינו לבין המלך סוג של דיאלוג, שהוא שואל אותו למה פניך רעים, ואז הוא אומר לו, מדוע לא יראו פני אשר יריך בית קברות אבותיי חרבה ושעריה הוקלו באש. כן, הוא הולך על העניין של בית קברות אבותיי, הוא לא רוצה להתגרות במלך. ואומר לי המלך, על מה זה אתה מבקש והתפלל? אז הוא כמובן לא רוצה שהוא יתפלל, הוא לא צריך ממנו תפילות מהחתך שעשתה, הוא מבקש ממנו דברים מאוד מאוד ספציפיים, אגרות מעבר, עצים לבנייה, חייל ופרשים, שיתנו לו את המעמד, שיתנו סביבו מן יצירת רושם, אני לא עוד איזה אחד, אני בא עם כל גינונים של מי שנשלח על ידי המלך, זה בעצם האמירה שיש מאחורי הדברים האלה, כשהכל מהלך ומהלך מחושב, כשהוא מביא איתו עצים לבנייה, זו הצהרת כוונות, אני בא לכאן, בהצהרת כוונות, בחור הולך לדייט, לוקח איתו את הטבעת אירוסין, אומר לבחורה, אני כבר מוכן, אני שם, כן, אל תעשו את זה, זה יראה מגוחך, אבל יש פה איזה מין, אני כבר שם, אני בדרך לבנייה, אני לא באתי למשהו אחר, אני לא באתי לשחק, אני באתי לפעול. הדבר הזה מביא אותו בפני כמה וכמה התמודדויות שאולי ידע עליהם מראש.
היו פה כמה וכמה דברים שראינו קודם שהם מאוד מאוד משמעותיים ומאוד מאוד כבדי משקל כדי להרים ידיים. הוא יודע בדיוק לאן הוא בא, הוא מכיר את הסיטואציה, הוא מכיר את המציאות הכלכלית, הביטחונית, מדינית. ואתם יודעים מה? נעשה את הסדר. הסדר בדרך כלל של הנהגה הוא לפי שלושה שלבים. שלב ראשון זה מדיני-ביטחוני. שלב שני, כלכלי-חברתי. ורק בשלב השלישי אתה מגיע לדתי-תרבותי. נחמיה עובד לפי הספר, אחד לאחד. אני קורא לנחמיה המנהיג האבולוציוני. הוא עובד בצורה התפתחותית, מסודרת, מחושבת מאוד, מתוכננת. הוא משתמש בטקטיקות הנהגתיות. הוא משתמש בטקטיקות הנהגתיות, כמו שאנחנו נראה בהמשך, אבל מאוד מאוד, מאוד מאוד יודע לקראת מה הוא הולך. אני רואה רק ששולחים לי פה הודעות, בואו נראה אם יש משהו חשוב, שנייה אחת. טוב, אני לא רואה שיש פה משהו, כן, מישהו פה כותב לי, לא, כן. מנדי שטרח, תודה מנדי, אני אעמוד על זה בהמשך. וישמע סנבלט אחורני וטוביה עבד העמוני וירא עליהם רעה גדולה אשר בא אדם לבקש טובה לבני ישראל. אם אין לנו זמן היינו עושים ניתוח מי פה הם הקבוצות הנוספות שנמצאות כאן ושזה ממש ממש לא מוצא חן בעיניהם שאנחנו חזרנו לכאן לארץ. כאן אתם יודעים שכל התנועה הלאומית הפלסטינית, לשם המשל, מה שנקרא התנועה הלאומית הפלסטינית, אגב שבראשית דרכה הם לא הכירו בכלל את המילה הפלסטינית, היא באה בעקבות הצהרת בלפור והתנועה הציונית, ברגע שיהודים באו לארץ, פתאום נזכרו שרגע רגע יש לנו גם כן לאום, האדמה שייכת לנו, והאדמה היא אדמת קודש וכו'. אז גם כאן יש לנו את סנבלט, יש לנו את שהוא מכאן, מהאזור השומרוני, יש לנו את טוביה עבד העמוני, יש לנו את האשדודים, מהאזור היותר מערבי, אז יש לנו צרות צרורות מכל הצדדים האפשריים, וגשמו הערבי מדרום, יש לנו מכל מקום, יש לנו כאלה שבאים ומאיימים עלינו, ויש מי שרוצה להוסיף שעל כל אלה נוספו קבוצות של יהודים שהיו פה בארץ, שהיו פה בארץ בזמן שלא היינו פה, ותראו לעצמכם, מקום מסוים, הגלו אותו ממקומו, ונשארו שם כמה משפחות, אז המשפחות האלה השתלטו על כל המקום כולו, ממש לא מוצא חן ביניהם שאנשים יחזרו הביתה, כי הם לקחו את שדותיהם ואת בתיהם ואת בערות המים שלהם, הם לא רוצים שהם יחזרו הביתה, יש להם אחוזות מאוד מאוד גדולות, ויכול להיות שגם אלה היו מאלה שמתנכלים לטוב, וזה נושא כמובן שצריך להרחיב בו, וזה לא יהיה הזמן עכשיו, כי אני רואה שאנחנו ממש מתקדמים בזמן. והם סנבלט אחורני וטוביה עבד עמוני, שעוד ניפגש בהם בהמשך, יעשו ככל שיש לאל ידם לפגוע במחשבתו של נחמיה. אתם יודעים מה? אולי נעשה סקירה. זה מתחיל אצלם בדברי לעג, ולאחר מכן באיומים, ולאחר מכן גם כן בפעולות טרור, גרילה להפחיד. מה שקורה נחמיה, לעשות לנו תועה, לעשות לנו תועה, זו מילה יחידאית, התועה הזאת, שהוא מתכוון בעצם, הם רוצים לבלבל אותי מהמטרה שלי, מהמשימה שלי. אני ממוקד מטרה, וזה רואים אצל נחמיה לאורך כל הדרך, הוא ממוקד מטרה, הוא יודע לאן הוא הולך, הוא לא נותן לאיש להסיט אותו, לא לימין ולא לשמאל, זה לא שהוא לא חושש, יש לו ממה לחשוש, אבל המשימתיות שמאפיינת אותו לא מרשה לו להתבלבל לרגע אחד. המפגש הראשון שלו בירושלים הוא עושה מסע לילי כשהוא מגיע לבדוק את מצב החומה, כי זו בעצם המשימה הראשונה שלו, כמו שאמרנו המדיני-ביטחוני, הקמת חומת ירושלים זו הצהרת כוונות, הצהרת היישוב הזה הוא יישוב ריבוני, אמנם לא ריבוני ברמה של אנחנו שולטים על עצמנו, אנחנו מחזיקים צבא שיכול להילחם בצבא הפרסי, איש לא העלה על דעתו כזה דבר, ולא אפילו לא מיניהו מקצתה, אבל משמר אזרחי, ועוד איך כן, והאמירה הזאת של עיר חומה, הופכת את המושג פחוות יהודה, אזור השליטה של יהודה, למשהו משמעותי, יש פחוות שומרון, יש פחוות יהודה, יש לה סביב מה להיות, יש לה קיום. לימים פחוות יהודה תהפוך להיות יהודה, בתקופה החשמונאית ולאחר מכן, כן? ולאחר מכן הרומאים יהפכו אותה לג'וטה קפטה, ול, ל, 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 ל,
לפלסטינה, כשהם ירצו למחוק לחלוטין את שמה של יהודה, לימים בתקופתו של אדריאנוס, אבל המשמעות של השם היא סביב העיר, ומה שהוא עושה, הוא קודם כל מגבש את הקבוצה, הוא הולך ורואה את שערים פרוצים באש, ויש מי שרוצה לומר שהוא אפילו קצת שובר את מה שלא היה שבור, והיא סובר בחומות ירושלים, והיא שובר בחומות ירושלים, כי הוא רצה לזעזע, הוא רצה ללכד את העם, את תושבי ירושלים, סביב מעשה אקטיבי, לא רק כל הזמן להתבחין, לספוג, להתגונן, אלא לעבור לשלב של, לשלב של פעולה, וזה באמת הוא עושה כשכבר הוא מגיע למחרת ואומר להם, לכו ונבנה את חומת ירושלים ולא נהיה עוד חרפה. הוא אומר להם, תשמעו, אני בא אליכם כנציג של המלך, אגיד להם, איתה ידולה אשר היא טובה עליי, ואף דברי המלך אשר אמר לי, תגובת העם, ויאמרו, נקום, ובנינו, ויחזקו ידיהם לטובה. הוא מצליח לסחוף את העם, ומה שמסתבר, שהוא לא רק יודע להלעיב, הוא גם יודע לארגן, כמו שתכף נראה. אבל איומים, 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 סנבלת אחורני, טוביה בדמוני, גשם הערבי, להגים, מבזים, שמלגלגים לך והם מבזים אותך, רוצים להחליש אותך. אז זה תיזהר. שמישהו רוצה לבזות אותך, שמישהו מבזה אותך, שלא תתבלבל. אני אומר על, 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 על נחמיה, הוא סמל של איתנות. איתנות זה אדם שבטוח בעצמו, שיש לו את העוצמה הפנימית, שתגידו אליי מה שאתם רוצים, אני יודע מי אני. אני יודע מי אני. אני מספיק חזק, אני יודע מי אני. טוב, בואו, זה לא לחינם. נחמיה, אני רוצה להזכיר לכם, גדל בבית המלכות, או היה בבית המלכות, היה במקום שבו נותנים פקודות, לא מקבלים פקודות, שמביעים דעה על אחרים ולא עליהם. הוא בא משם, מאוד מאוד מזכיר את משה רבנו, שעליו אומר אבן עזרא, שהוא מחשבות השם עמקו, והוא אומר שמשה היה צריך לגדול בבית המלכות, כי אם הייתה לו נפש של עבד, לא היה יכול לעשות משהו. ואמרו, מה הדבר הזה שאתם עושים? על המלך אתם מורדים, וזה באמת סכנה. אם תצא שמועה, שיהיה בה אפילו פרומיל של ביסוס, שנחמיה מורד במלך, הוא יתעלה על העץ כמו אמן. כן? ואשיב אותם דבר, ואומר להם, אלוהי השמיים, הוא יצליח לנו, ואנחנו עבדיו נקום ובנינו, ולכם אין חלק, וצדקה וזיכרון בירושלים. זאת אותה איתנות עצומה. עכשיו, הפרק הזה מתאר משהו פשוט, פשוט מדהים ברמה הארגונית שלו. נחמיה מחלק את החומה לחלקים, חלקים, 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 ומטיל את המשימה על משפחות, משפחות, קבוצות, קבוצות, מקומות, אתם אחראים על החלק הזה ואתם אחראים על החלק הזה, עד שתיקשר החומה, ההגדרה שאני יודע את המשימה שלי, יצר איזה מין סוג של תחרות פנימית, כן, יש פה שמות של כל אלה שבנו ונדלג על זה, על כל הפרק המדהים הזה שהוא מאוד מאוד ארוך, והוא זוכר לימים את כל אלה שהיו שותפים בבניין חומתה של ירושלים, להנחת היסודות בעצם של ימי הבית השני, שיקח עוד כמה מאות שנים עד שיהפכו להיות גם כן עם ריבונות במקום הזה, ואז אנחנו שוב חוזרים לסנבלת שהוא כעס וילעג על היהודים, והם בעצמם, בינם לבין עצמם, היעזבו להם, היזבחו, היחלו ביום, היחיו את האבנים מערמות עפר והם השרופות, וטוביה המוני אצלו, והם גם אשר הם בונים, אם יעלה שואל ופרץ חומת אבניהם, הם מלגלגים לזה שאתם לא תצליחו לגמור, וגם תצליחו, שואל פורץ את החומה שלכם, החומה שלכם לא שווה ולא כלום. נחמיה, שימו לב, הרבה פעמים התפילה של מנהיגים בתנך, היא לא תפילה בינם לבין עצמם, היא תפילה שיש בה אמירה לסביבה. היא נאמרת כשיש לה שומעים, שמע אלוהינו כי היינו בוזה, בוזה מבוזים, ואשב חרפתם אל ראשם, ותנם לביזה בארץ שוויה, ומקלל אותם, כן? והוא מספר, ונבנה את החומה ותיקשר כל החומה עד חציה, ויהי לב לעם לעשות, אבל אז,
אז הם מתכננים לעבור לפעולות גרילה. הלג, הלגלוג, האיומים שהם מורדים, כל זה לא מועיל, וכשרו כולם יחדיו לבוא אליכם בירושלים ולעשות לו תואה, כמו שהסברתי לכם קודם את הביטוי תואה. ואז הוא מספר משהו שרק מנהיג בסדר גודל כזה, הוא הופך להיות ממנהיג שבונה ומעודד, מקים יחידה צבאית. יחידה צבאית עם כל המשמעויות של זה. מחלק את המקומות, אומר מה יקרה כשיש התקפה במקום אחד, אז יש מישהו עם השופר, והוא יזעיק את כולם, מי שהיה פעם במוצבים, יודע, הותקפנו באדום, הותקפנו בכחול, הותקפנו בלבן, כן, כולם באים, עוזבים את עמדות, רק עמדות ברזל נשארות, כל השאר הולכים ומסייעים, למקום שבו, זה מה שהוא מתאר, וזה מה שהוא מתאר, כן, ועמיד מתחתיות למקום, אחרי לחומה, בצחיחים, ועמיד את העם למשפחות עם חרובותיהם, רמחיהם וקשתותיהם, והיא כאשר שמעו הבנו כי נודע לנו, ויפר אלוהים את הצטם, אנחנו מוכנים, כן, זה סוג של, אני מראה, שאני יכול נגדך, אתה לא מתחיל, לפני שבוע חיל האוויר עשה אימון מאוד מאוד גדול ומשמעותי, כל אחד מבין שזה לעשות אבו עלי על חיזבאללה, אם אתה רוצה להיכנס להרפתקה, תדע מה יעמוד מולך, כן? אותו דבר באמירה הזאת, ואם הנה אומרו, חצי נערי עושים במלאכה וחצי המחזיקים, והרמחים המגינים והקשתות והשירנים, ממש נוער חלוצי לוחם, מצד אחד עובדים בשדות, מצד שני מחזיקים את הרובה, כמו שהיה פעם, ככה, ארגון השומר וכל אלה שבעצם באו ליישב את הארץ והאמינו, שאם הם רוצים לעבוד את האדמה, הם צריכים להחזיק את הרומח ביד. חצי המחזיקים הרמחים, כן? צריך להחזיק. וזה מה שהוא הוא אומר פה, באחת ידו עושה במלאכה, ואחת מחזק את השלח, השלח החרב. והבונים איש חרבו אסורים על אותם ובונים, והתוקע בשופר אצלי. טוב, אני ממש מרגיש שאני לקראת סיום, אני רוצה לדבר על, לפחות על עוד נקודה אחת חשובה ומשמעותית, ולעשות איזה סוג של סיכום. פרק A בספר נחמיה מראה צדדים, איך אני אקרא, אתגרים מאוד מאוד גדולים, ואת היכולת של מנהיג לעמוד באתגרים האלה ברמה של הדוגמה האישית. מאוד מאוד חשוב שהמצב המדיני והביטחוני יהיה טוב, מאוד מאוד חשוב שהאיומים יוסרו, שהחרפה תוסר, אבל אם כל זה בא בחברה שהיא מפורקת, חברה שהיא לא סולידרית, כן? אז כל זה לא שווה כלום. ואחד הדברים שמבטאים את עם ישראל, זה בדיוק הנקודה הזאת. זה בדיוק הנקודה הזאת, של איש לרעהו ליעזרו ולאחיו יאמר, לאחיו יאמר חזק, ומסתבר שהפערים הכלכליים בעם הלכו וגדלו לרמה כזאת, שחלק מהאנשים נעשו עשירים מאוד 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 מאוד, וחלק מהם מכרו את בניהם ובנותיהם לעבדים. ואתה כבשר אחינו בשרנו, כבניהם בנינו, אנחנו כובשים את בנינו ובנותינו לעבדים, ויש מבנותינו נכבשות, ואין לאל ידינו, ושדותינו וחרמנו לאחרים, זאת אומרת, הם גם צריכים לשלם מיסים למלך הפרסי, הם גם צריכים לשלם את החובות שלהם, אז הם מכרו כבר כל מה שיש להם, כבר אין להם כלום, אין להם נקודת התחלה. צעקת העם ונשיהם גדולה, אל מי אליכם היהודים? הזעקה המאוד מאוד גדולה הזאת, באה לתגובה מאוד מאוד חריפה של נחמיה עצמו. ואיחר לי מאוד כאשר שמעתי את זעקתם את הדברים האלה. והמלך ליבי עליי, והריבה את החורים, האנשים הבכירים, המשפחות החשובות, ואת הסגנים. הוא אומר להם, משה איש באחיו אתם נושים? אתם לוקחים אח שלכם, אתם נושים אותם שיחזירו לכם את ההלוואות? תוותרו! תוותרו על ההלוואות! עכשיו שימו לב, אבל אני לפעתי להסתיל אותו ותחזיר את הכסף. אז זה מה שכתוב בתורה, כי חנון אני. כי חנון אני, אתם צריכים להתנהג כמו יהודים, כן? אם אני בא ולקח ממך ואין לו להחזיר, תחזיר לו, אין מה לעשות, כי חנון אני, רגע הוא חייב לי, נכון? חנון אני, תחזיר לו, תיתן לו, אל תיקח לו, כן? ואז הוא אומר להם, ואומר להם, אנחנו קנינו, תכן יודעים, הם קרים לגויים כדבן, הוא מספר על כך, כשהוא בא לארץ, הוא בא עם הרבה כסף, ופדה פדיון שבועים, כי כמו שאמרנו קודם, רבים הלכו בשבי, אני צריך לפדות אותם. הוא אומר, אז עכשיו הם נמכרו לכם, אתם רוצים שאני אקנה אותם עוד פעם? למה, מה קרה? והוא מספר בהמשך שהוא נותן להם ציווי, אשיבו נא להם כיום שדותיהם, כרמיהם, זיתיהם ובתיהם, ומעט הכסף ועד הגן ועד תירוש ועד יצהר אשר נותן, תוותרו להם,
תחזירו להם את הכל, והוא נותן דוגמה אישית, ואומר, גם חוצני נערתי ואמרה, ככה ינער האלוקים את כל אשר לא הקים את הדבר הזה מביתו ומגיעו. ואמרו כל הקהל, אמן. מנהיגות, המנהיגות הזאת של נחמיה, ששוב אמרתי, יש לו מכלול של אתגרים, מכלול של אתגרים, והוא עומד בפני כל אחד ואחד. בדוגמה האישית, אם זה בחומות ירושלים, ובבנייה של חומות ירושלים, ובעמידה מול הצרים, ולאחר מכן גם בעניין הכלכלית, וכמובן, הוא מספר שהוא מבחינה אישית נמנע, הוא נמנע מלקחת מלחם הפכה, זאת אומרת, הפחוות שהיו באים לפה, הם בעצמם היו מלבד המיסים למלך, היו לוקחים לעצמם ולנערים שלהם, והעושקים, והוא כותב את זה, והפחות הראשונים אשר לפדי הכבידו על העם, כן? הוא אומר, ואני עם כל זה לחם הפכה לא ביקשתי. אני ראיתי את המצוקה של העם, הסתדרתי מהכסף שלי, גייסתי לעצמי, מי לקחת מהעם שום דבר, אומר הנביא. בהמשך, כמובן, הדברים הם דרוקים, אני אפסיק פה את ה... את ה... שנייה אחת, איך אנחנו יוצאים? סטופ שר. אני, בדרך כלל אני רגיל לראות את מי שעומד מולי, ופה אין הזדמנות, אז בכל מקרה, אני רוצה לסכם את ה... את התקופה המדהימה הזאת, שיש לה המון המון דברים שאנחנו רואים, אם זה יגרות, אם טוב על המלך, יש ביטויים כאלה מאוד מאוד דומים למגילת אסתר, שאנחנו בעצם מאותה תקופה מבחינת הסגנון, ואנחנו מדברים על אותו, על אותה מלכות, אומנם כפי הנראה יש שנים של פער בין, בין האירועים, אבל הפער המאוד מאוד מיוחד זה שנחמיה, הוא לא פותר את הבעיה המקומית, הנקודתית, שנמצאת אי שם בפרס או בשושן, ומצליח ליסוד סוג של הצלה זמנית שנכתבת לדורות, כמו שאומרת אסתר, אלא נחמיה, מצליח בפועל להניח את היסודות להקמתה של אותה מדינה, של אותה ריבונות, של אותה מלכות, שיקח לה שנים רבות, אבל בלעדי נחמיה, הפרויקט הגדול הזה של שיבת ציון, כולו היה יורד לטמיון. הוא לוקח את כל האתגרים האלה כולם, מסתער עליהם אחד לאחד, אנחנו ראינו את המדיני-ביטחוני, ראינו את הכלכלי, עדיין לא הגענו לדתי-תרבותי, של שמירת השבת, והמלחמה בנישואי התערובת, ובמינוי הלוויים כדי לחנך את העם, הוא עובד בכל המישורים כולם, ההצלחה שלו היא לא טוטלית, אבל הוא בעצם מראה כיוון ומניח את היסודות לאותה תקופה אדירה, אדירה בתולדות עם ישראל, תקופת ימי הבית השני, שבעצם מגיעה לעוצמתה רק בשנת, זאת אומרת, רק במאה השנייה לפני הספירה, במהפכה החשמונאית, אבל אולי על זה בהרצאה אחרת. אז תודה רבה לכם שהייתם איתי, תודה רבה שוב לגלית, שנתנה לי את האפשרות להיות איתכם. אני אסתכל רגע בצ'אט אם יש איזו שאלה, האם עזרא ונחמיה פעלו יחד? על פניו, על פי ספר נחמיה, כן, ישנם חוקרים שטוענים שלא, על פי ספר נחמיה, על פניו, הם פעלו, כן, פעלו ביחד, זה אפשר לראות מהסיפור של קידוש החומה, פתחיה זה מרדכי, שנאמר והיה ראשיתך מצער, את חסגי מאוד, כן, זה מדרש חזל, משהו פה הלך לי למעלה, בואו נראה, עזרא סופר המנהיג, התורמים, ונחמיה היה המנהיג השלטוני, והבונה עם סמכויות מנהלתיות, בהחלט, יש להרחיב על זה, אני תמיד אומר שכל השוואה בין עזרא לנחמיה, זה להשוות בין שולחן לבננה, אין מה להשוות, כל אחד הוא משהו אחר לחלוטין, זה סוגי מנהיגות שונים לחלוטין, ואתגרים שונים לחלוטין, כל אחד בסוג מנהיגותו, כן, זהו, שוב, תודה רבה לכולם, נהלה טוב. תודה רבה, ערב טוב.